שלום, גם מייל אומרת שלום. טוב, מייל, הגענו עם מייל לאחר טראומה רצינית. היא נמשכה על ידי כלבים של השכנים בצורה מחרידה מאוד. הריאות היו בחוץ, אצל הלב היה נראה, הייתה במצב אנוש, על סף מוות. אני מרגישה על סף מוות. הלכנו למספר וטרינרים. דרך הטלפון הם כבר לא רצו לקבל אותנו, לאחר שהם שמעו את מצבה הנוכחי, ובשום אופן לא רצו לקבל אותה. למזלי הגעתי לדוקטור נועם רונן, והוא קיבל אותה בשמחה, וטיפל בה במסירות והציל את חייה. החזיר אותה לחיים, עבודה נאמנה, ואנחנו כל יום באנו וקיבלנו טיפול מסור ואוהב. אני פשוט לא מאמינה שהכלבה נראית היום מחייכת, צוחקת, אוכלת, משתוללת, ואין שום סימן לטראומה שעברה. לא יאומן, איך הבאתי אותה ואיך שהיא נראית היום. פשוט